שירי המתוקה, אני כל כך מתגעגעת אלייך. אני רוצה לברך אותך ליום ההולדת, שתחזיקי הרבה מעמד ותצברי הרבה כוח, ותמשיך להיות עליזה, פעלתנית ושמחה, ונחגוג לך מיום הולדת ענק כשיגמר הבלגן בארץ. סבא. שירי היקרה, מזל טוב, בריאות, אושר, שמחה. אנחנו דודות נראה לי הכי טובות בעולם, שנמשיך להיות הדודות הכי טובות בעולם, ואני אוהבת אותך, וזהו. מזל טוב שירי, יום הולדת שמח, את חברה טובה ואני אוהבת אותך. מזל טוב שירי, שיהיה לך יום הולדת שמח והרבה בריאות ואושר ומלא מתנות. מזל טוב שירי! נשלח נשיקות! יופי. מזל טוב שירי, יום הולדת שמח, ביי. שירי, מזל טוב, אני אוהבת אותך, שיהיה לך יום הולדת שמח. אני מתגעגעת אליך, חופשה נעימה. אוהבת אותך. שירי, מזל טוב, אוהבת אותך, שיהיה לך הרבה בריאות, אושר ואהבה. מחכה לראות אותך בכיתה. ביי. שירי, מזל טוב. מזל טוב שירי. שתחיה 20 שנה אפילו יותר. עם הרבה בריאות. באושר ואושר. אושר ואושר. תהיה לך חוגה מתוקה וטעימה. שנחזור לשחק ביחד בקרוב. מזל טוב. מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב, יום הולדת שמח. יש לך לב זהב ואת חברה ממש טובה. שתהיי מאושרת, בריאה ותאמיני בעצמך כל החיים. אוהבת עדי. זה שירי, יום הולדת שמח, שתחלי עד 120 שנה, שתקבלי מלא מתנות. יש לך לב זהב, את חברה טובה. זהו. תקבל הרבה מתנות, את חברה טובה ויש לך לב זהב. לשירי, מזל טוב. את חברה טובה, אני מתגעגעת אלייך. מזל טוב. יש לך לב זהב ורון בלב, אני אוהבת אותך. מזל טוב, מגיל. למה אתה אומר, אני אוהבת אותך? מזל טוב שירי, יום הולדת שמח, את חברה טובה ואני אוהבת אותך. מזל טוב שירי, והמון בריאות ואושר, והצלחה בכל מה שתרצי. מזל טוב שירי, את חברה טובה, אני מאחלת לך שיהיה לך שנה טובה, ואני מאוד אוהבת אותך. מזל טוב, אני מתגעגעת אלייך, שיהיה לך טוב ומזל טוב. שירי מתוקה, מזל טוב ליום ההולדת. אני מאחלת לך הרבה אושר ושמחה. מחכה כבר להיפגש ולחגוג ביחד. מתגעגעת, שולחת בינתיים חיבוק ונשיקות. שירולינה של אבא. הילדה שלי כבר בת 9, ילדה גדולה, בוגרת, כיתה ג'. שירולינה יפה שלי, אני רוצה להגיד לך מזל טוב ולאחל לך שתהיי הכי מאושרת בעולם ושכל מה שתאכלי לעצמך יתגשם. את ילדה מקסימה, גדולה ואחראית, עוזרת לאמא ולאחים, כולם אוהבים אותך, ואת כל כך מקור לגאווה לאבא. אני כל היום רק חושב עלייך ועל האחים שלך ועל אמא, ואני מאוד מתגעגע, ואני מבטיח לך שאנחנו נתראה בקרוב. אז מזל טוב, ושיהיה לך יום הולדת שמח ומקסים. נתראה בקרוב מתוקה, אני אוהב אותך, ביי חיים שלי.